קטן בגיל 16 וחצי, מהבית ספר בכיתה י' א', מקירת עטה, דושון אורין ראה קרנף באימון, ראה ילד שבגיל 8 מתגלח, ראה סוס, אמר למה לא ייתן לו לשחק? מה אכפת לי הגיל? עלה, פירק אותם. עכשיו אני שואל אותך שאלה. אז אולי דווקא זה היתרון של מסי דגו, שגם חלילי, גם שבלי הוא מכיר אותם טוב. בסדר, בוא נראה. לא צריך להכיר. לא צריך להכיר. לא, יש במשהו משהו אומר, כי עשה המאמנים מפחדים. אני אגיד לך מה קורה. ברק בחר ידע ששיבלי שחקן, וידע שחלילי שחקן. אבל הייתה בעיה במכבי חיפה, אתה יודע, שאתה לא רוצה לקחת אליפות, מה הדבר הכי חשוב בקבוצת כדורגל? מה? תמיד מדברים על זה. חדר ההלבשה. הדינמיקה בתוך חדר ההלבשה. שאתה מביא פיגורת כדורגל כמו דיה סבא, שבהתחלה אצילי חשב שהוא בא על הגב שלו, אחרי זה חזיזה חשב שהוא בא על הגב שלו, אחרי זה שרי, אחרי זה פיירו, כל אחד מהם, או דין דוד, כל אחד מהם ראה בסבא אויב, עד שאתה מחבר אותו לתוך המרקם, המצאת איזו שיטה שבשביל להכניס את כל החבר'ה אלו ביחד. אם אתה תעלה שני ילדים כאלו כוכבים, ייתנו דריבלים טובים באימון, יראו יותר כלילים מחזיזה או מאצילי באיזה משחק אחד, אתה מייצר בעיה. היום שאתה רואה את שיבלי. מתאים לבוגרים של מכבי חיפה, גם חלילי וגם שיבלי, אני לא יודע אם גם לא בתור שחקני הרכב, איך אני איתך? בוא, ימים יגידו, תנו להם צ'אנס. שחקני הרכב לכל דבר בעניין, אבל מה שטוב בהם כי הם צעירים, זה שאם עכשיו יגידו להם שתי משחקים, הם לא ישחק, הם לא יעשו את הפרצופים האלה, כי הם... תן לכל אחד לפי מה שמגיע לו. שחקן אחר היה עושה פרצופים. כל אחד לפי מה שמגיע לו, בגלל זה אני פחות מסכים. ואל תשכחו, אמנם הוא קצת יותר גדול מהם, אבל יש גם את סופות גרנו, חבר'ה, שהוא גם צעיר, בן 21 עוד לא. בגלל זה אלה, זה החיזוק, ואנשים לא מדברים על זה. שלושת אלה זה חיזוק. נכון. זה חיזוק. כן, אתה, רגע, אתה רואה את זה כחיזוק? ברור. מה זה חיזוק? אני חושב שתשמע. תקשיב. מה זה חיזוק? אני מסביר. אתה אומר שזה... הם באים... הלך אצילי, שיבלי, אתה יכול להגיד חיזוק? שנייה. הם באים במקום... אצילי. רגע, אחד מהם זה אצילי שלך, שנייה. יפה. אוקיי? הם באים במקום בן סער, הם באים במקום ניקיטה, אני מדבר על חלק התקפי, סבבה? חלק התקפי. במקום שלושת אלה. הם לפני צ'יבוטה, נניח? אם באימון הם יראו יותר טוב, כן? אני רוצה לתת לך דוגמה. כן? אחרי הפרשייה של הצעירות עם אצילי ומיכה. בוא נניח שמיכה היה זז, ומכבי תל אביב הייתה מכניסה את אוסקר גלוך, והיו אומרים, זה החיזוק. כן. מה היה באים הסגרו, האוהדים של מכבי? מה, אתם צוחקים עלינו? ברור. ילד מהנוער, לקחתם לנו כוכב את מיכה, מה בסוף? ברור. הוא יותר טוב ממנו בארבע רמות, נכון? איפה הוא הגיע ואיפה הוא הגיע? אז אני אומר, צריך לפחד. אין גיל. מי שטוב משחק בכל העולם זה ככה. נכון. ילדים, אמבפה בגיל 17, לקח את המונדיאל, כוכב שנבחרת צרפת. תפסיקו עם הגילאים האלו, תפסיקו עם השטויות האלו. מבושל, לא מבושל, כל אחד שחק להיות הארוני או אסף גרנית. די עם השטויות האלו. שחקן הוא שחקן ואין לזה גיל. יש לו גיל שחק בבוגרים, תן לו צ'אנס. אם הוא מוכיח את עצמו, שישחק.